לקחת, זה לעשות את התוכנית יותר מהירה, אבל שהוא יעבוד יותר מהר מהמדריכים של פעם, אבל הוא ייקח טיפה יותר חשמל. אז לאיזה מצב זה? זה להדליק ולכבות. ופה את מפעילה. כי היה לי פה את ה... אני יודע, היה לך את הכפתורים. הנכדים שלי, את מוק סנטר. ושיחקו עם זה. אז אין לזה משהו לחסות את זה אולי? איך? משהו שכאילו חסר. לא, אני אשים... פה אין להם הרבה כפתורים שחק. המוח הלך, היה גם בוש, ואמרו שצריך 500 שקל תיקון המוח. על מה? על המוח? על המוח. תגיד להם 500 שקל אפשר להחליף מוח לבן אדם. נו, כמה זה... תסתכלי. בוא תטורקי. בואי, נו, הלאה. מדליקה פה. רגע, בוא. בוא תראה. פה מדליקים. כן. הגלגל הזה זה התוכניות, 4 תוכניות. התוכנית הראשונה, 70, זה לסירים. השנייה, אוטומט, סירים וכלים. השלישית, 50, אקונומית, ביום-יום להשתמש בה, כי היא הכי חסכונית בחשמל ומים. והקצרה לכלים פחות מלוכלכים, חצי שעה. אם רוצים את התוכנית הזאת של ה-50, שיקח טיפה יותר חשמל ויעבוד יותר מהר, לוחצים פה. איפה לוחצים? במטה. את רואה זה, כן. וזה שעון. למצב שיש לה הרבה כלים וזה לא מספיק למדיח אחד. שלא מספיק לה, כי זה 3.5 שעות עבודה. זה המון, 3.5. ואם לוחצים על זה, זה מוריד לשעה וחצי. שעתיים פחות. אבל לוקח, נגיד, חשמל במקום שקל 20 לשעה, שקל 30. לא רציני. ופה מפעילים. פה יש מנורות. את רואה סימנים? כן. מלח, זה. מבריק. וברז מים, בגלל שזה אלקטרוני. אם נדלק, מחבה, מתקשרת אלינו ישר. לא לגעת בכלום. הבנת? אם נדלקת לך פה, תסתכלי. את רואה פה יש ציור של ברז מים? כן. זה מנורה גבויה. תמיד צריך להיות כבוי. אם נדלק אור כזה אדום למעלה, כן. המדיח לא יעבוד. בכל מקרה, אתה צריך להתקשר אלינו לשירות. נתקשר רק אם נזכה בפרס. בפנים. את הנוזל פה. לא שינו, את רואה בפנים הרבה? את הטבליה בפנים. המלח את שמה פה. כן. את זה את מוציאה מנקה. מדי פעם. מדי פעם, בדיוק. את זה את יכולה להוריד לסירים. כן. גם את זה, סכום פה. כן, הם דומים. למעלה, צמה, יפה. לא צריך את זה. לא, אני אומרת, את זה לא היה לי אז בזמנו. היה, אולי פירקת אותו. לא. לא משתמשים בזה, כי זה מפריע לכוסות. ואת יכולה להוריד סלסלה למטה, את רואה? אה, יפה. או למעלה, או למטה. אם יש כוס גבוה או צלחת. כן. בסדר? שאלות. את לגבי המלח והזה הבנת? מה היה? אני לא הבנתי. פה זה היה... זה המלח וזה המבריק למטה. מה זה כאילו? אני לא מכירה. את יודעת שאתה... הנוזל, אני מכירה. עכשיו את 50? מספיק לי. את מדליקה, לוחצת פה פעם אחת סתם, וזהו. אני לא צריכה... לא יהיה להם הרבה מה לגעת. את רוצה שעה וחצי, תלחצי פה. בסדר. ואז סטארט. בסדר? מדליקה, פה וסטארט. בסדר? יש?